107.8, 105.5, 89.7 FM או גימל בפייסבוק. גימל. סיום מגזין המוזיקה של ג' חלונות, אנחנו עם פינת החלון האחורי עם חוקר המוזיקה דודי פטינר. שלום דודי. שלום אפרה. מה העניינים? מצוין, ואת? בסדר, יחסית ליום. כן. בסדר גמור. אז מה אנחנו שומעים? מה הבאת לנו? אוקיי, מה שאנחנו שומעים זה רוקבילי ישראלי משנות ה-80, שנת 87, השנה בה נולדתי אגב. מזל טוב. ומי שאנחנו שומעים זה אורי שמיר, יוצר וזמר שמלווה את המוזיקה הישראלית קרוב לארבעה עשורים, הוא יוצר שירים ל-14 אוקטבות, יוני רכטר ועוד. אבל הסקופ הוא שרבים מכירים אותו דווקא לא כאורי שמיר, אלא כעורך דין קוגלר, הדמות שהוא משחק באבא גנוב. זה שאמר, אני לא מאמין אם את זוכרת. עורך הדין הקשוח. כן, המעצבן. כן, אז מסתבר שהוא יוצר וזמר שפעיל כבר ארבעה עשורים, הוא עד היום מופיע בכל הארץ, והוא הקליט בשנת 87 מספר שירים יחד עם, שהוא כתב והלחין בעצמו, והוא עבד עליהם יחד עם יוני רכטר, אלי מגן, אלון הלל וכו'. ומה ששמענו זה זהב ספרדי, אחד השירים מהתקליט שדרים שיצא בעותקים ספורים, והבאתי לך עוד שיר, בוקר טוב ישראל, שזה מתאים די להיום, כי זה סוג של שיר מחאה שקורא לכל ישראלי להתעורר. לישראלים להתעורר, למרות שהאמריקאים היו צריכים להתעורר אתמול. כן, נכון, אבל הישראלים תמיד צריכים להתעורר. נכון, זה נכון. טוב, אז זה אורי שמיר, ואיתו אנחנו גם נסיים את התוכנית שלנו. דודי פטימר, תודה רבה, עד לשבוע הבא. תודה רבה לך, אופרה. רציתי רוק גל חדש, שירי מחתרות, בוקר טוב ישראל, את השיר לא קל לשיר, כי בסוף יצא לי רק מין שיר שלום בעניין של המזרח התיכון, וקיוויתי שישיר גם יסביר באופן ישיר, אמין ובהיר, הקשר בין פרשיות ריגול והגידול בתיירות לחול, ותרומתו של פסוקו של יום לשיימום שתפסתי שלשום, כשהסתבכתי בשאלה טוטו לא טוב ובעיות אקסטנציאליסטיות שונות. בוקר טוב ישראל, את השיר לא קל לשיר, כי רציתי כסח, רציתי רוק גל חדש, שירי מחתרות, בוקר טוב ישראל, את השיר לא קל לשיר, כי בסוף יצא לי רק משיר שלום בעניין של המזרח התיכון. בוקר טוב ישראל, ערב טוב ישראל, אנחנו סוגרים את מהדורת רביעי שלנו במגזין, תודה רבה. יוסי כסיף העורך, גלית אמירה על הביצוע הטכני. אני אופרה לחמי, אנחנו נשמע פה גם מחר בתוכנית מיוחדת של מופע רדיו לקראת אירועי החשיפה בצוללת הצהובה בשעה 10 בערב. ג'ם משותף עם 88 FM, ג'ם של דודו טס ואלבומו החדש. מיד אחרינו פסקול ישראל עם מנחם פרי, המשך האזנה נעימה, ערב טוב, ביי ביי. השלום לא יבוא מחר. בחסות לעברית הקישו אחת for English.